ילדיה תהיה לאדוניה, והוא יצא בגפו. אם אמור יאמר, ראי ודאבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. ויגישו אדוניו אל האלוהים, ויגישו אל הדלת ואל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. כן, בהמשך יש לנו עוד הרבה דינים. דיני רוצח בשגגה, דיני רוצח במזיד, יש לנו דיני הבור, האש, השור, הבור, האש, כל הדינים הללו בפרשת שבוע שלנו. אבל ברשותכם אני רוצה ככה באמת להראות לכם איזשהו קשר מיוחד מאוד בין פרשת, סוף פרשת יתרו לפרשת משפטים, כדי להבהיר לנו באמת את העמדה החזקה של התורה שלנו בנושא של בן אדם לחברו. כמה אדם מצווה להיות נזהר על כבוד חברו, על ממון חברו, ובכלל, על בן אדם לחברו. הרי תראו שכשקיבלנו את התורה, קיבלנו שתי לוחות מצומדים. למה היה צריך לעשות את זה בשתי לוחות? אפשר לעשות את זה בלוח אחד? מה העניין? שתי לוחות. זה אחד, ותכתוב את הכל, מה העניין? שתי לוחות מצומדים. למה? ואי אפשר להפריד בין השניים. בצד אחד, בצד ימין של הלוחות, היה כתוב דברים שבין אדם למקום. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתך מארץ מצרים, יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, זכור את יום השבת לקדשו, וכן על זה הדרך. צד שני, יש לנו מצוות שבין אדם לחברו, לא תגנוב, לא תנאף, לא תרצח, לא תענה ברעך את שקר, וכן על זה הדרך. שני לוחות, ימין ושמאל. נו, תעשה לוח אחד. שני לוחות, רבותיי, זה בא לומר שאי אפשר להפריד בין מצוות שבין אדם לחברו לבין אדם למקום. אין שייכות בעולם להגיד זה כן וזה לא. ולומר לך שתדע שמי שלא מקפיד על הצד השמאלי, גם על הצד הימני הוא לא מקפיד, כי הן מצומדות אחת לשנייה. פגעת בחבר שלך, פגעת בבורא. שימו לב איך חז"ל הגדירו, לועג לרש חרף עושהו. קשור. מה קשור שמי שלעג לרש הוא חרף את העושה שלו, את בעל הבית, את הקדוש ברוך הוא? לך לאומה, אצל האומן שעשה אני ותאמר לו כמה מכוער כדי זה שעשית. מה זה קשור? להגיד לך שתדע שהקדוש ברוך הוא מקפיד מאוד מאוד על הכבוד של החבר, על הממון של החבר. גזר דינם של דור המבול לא נחתם על שום דבר אחר חוץ ממעל הגזם. עולם נחרב, שתבינו רבותיי, נחרב העולם, כי אנשים לא ידעו להתנהג האחד כלפי השני ביושר. כולם היו גונבים וחומסים ועושקים, וכל דבר שרק יכלו, איך היום קוראים לזה לעקוץ, עוקץ והנעיקץ והמזבח. אתם מבינים? הוא עקץ אותו. אני אעקוץ אותו, יש לי איזה עקיצה טובה. אתה חושב שאתה משחק איתו? הגמרא אומרת על הפסוק. כן אורחות כל בוצע בצע, זה כתוב בתהילים, את נפש בעליו ייקח. מה זה? מה כתוב פה? כן אורחות כל בוצע בצע. בוצע בצע זה גזלן. גזלן זה נקרא בוצע בצע. את נפש בעליו ייקח. אמר הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, נטלת מחברך ממון שלא ביושר, ביושר, כסבור אתה שממון אני נוטל ממך, את נפשך אני נוטל. אני אהרוג אותך. שנאמר, כן אורחות כל בוצע בצע, את נפש ועליו ייקח. שמעתם מילים? זה פחד אימים. אנשים לא מבינים שכשמשחקים בממון, הם משחקים עם החיים שלהם. כסף נקרא דמים. למה? כי האדם שפך את דמו בשבילו. רבותיי, דין פרוטה כדין מאה. אני אשאל אתכם שאלה. אדם עכשיו עומד על הגג ועובד להתקין דוד. על הגג הוא מטפס, הוא עומד על הצדדים, הוא יכול בשנייה אחת ליפול למטה בר מינן ולהרג, ולצערנו זה דברים שקורים. הוא עובד בקריטת עצים. אנשים עובדים בדברים מסוכנים מאוד. הוא יכול בשנייה אחת לאבד את חייו בשביל אותה פרוטה. כמה זמן הוא עבד כשהוא נפל מלמעלה למטה. זה שווה פרוטה. לקחת לו את הכסף, לקחת לו את הדם שלו. אז אני חושב, תראה, כשלקחת כסף, לא, אני לא רואה כסף, אני רואה דם.
אני רואה פה דם. כסף לא סתם נקרא דמים, כי יש בתוכו דם. אז כל אחד צריך לדעת, כשאתה עוסק בממון, אתה צריך להיות ירא שמיים. אתה צריך להיות זהיר. הגמרא אומרת, גזל ועריות נפשו של אדם מחמדתן. הטבע של האדם להימשך אחרי כסף. למה קוראים לו כסף? כי האדם נחשף אליו. אז האדם דעתו תמיד להקל לעצמו. מה יכול להיות? מה יש בזה? עשר לפה, עשר לשם, מאה פה למאה לשם. תגידי, אתה מבין מה זה שווה פרוטה? אני רוצה לומר לכם יותר מזה, הרי ידוע שאסור לקחת מחברו ריבית. ריבית זה דבר שאסור מן התורה. בנשך ותרבית לא תיתן אוכלך. לא תסימון עליו נשך. התורה מזהירה אותנו מאוד בריבית, והגמרא אומרת שמי שלוקח ריבית לא קם בתחיית המתים, כך אמרה במסכת סנהדרין. אומרת הגמרא, שמי שלוקח ריבית לא קם בתחיית המתים, אין עפרו ננער. לא יקום בתחיית המתים. בכספו נתן בנשך, וחי לא יחיה. מה זה חי לא יחיה? לא יקום בתחיית המתים. מה זה ריבית? אני אגיד לכם, עד כדי כך, חבר שלך נתן לך הלוואה, לקחת מחבר שלך הלוואה 2 שקלים, או 2.5, והחזרת לו 3. קחת 0.5 שקל. תעלו. דין פרוטה כדין 100, גם 0.5 שקל זה ריבית. קח ממנו 0.5 שקל. אפילו בין אח לאחיו, או בין אבא לבן, יש דין ריבית. שתבינו, רבותיי, זה לא בדיחות. שרבירה, תגיד לי, אתה מבין כמה סיכון יש בכל דבר שיש בו הלכה? אם יעני, מה אתה משחק? אני לא מצליח להבין, כאילו, מה, כל כך קשה לעבוד בצורה הנכונה שההלכה מבקשת ממני? למה אני אמור לעבור על דיני התורה? למה אני אמור חלילה לבוא לשמיים ולהיענש על שטויות של 0.5 שקל? אני רוצה לומר לכם משהו. התורה שלנו היא תורת אמת, והאמת בתורה היא אבסולוטית. אין הבדל בין 10 אגורות לשקל. אני רוצה לספר לכם סיפור. מיודענו גדול הדור, גדול תחנת הדלק, אהרון ברק, שרי, שם רשעים מרכב, הוא פגש פעם אחד מגדולי הדור, לא זוכר את שמו, והוא אמר לו, תגיד לי, זה נכון? שהוא בפסוט, סס אלי קרב, הוא בצא משהו. מה נכון? הכל נכון, השאלה, מה שאתה אומר, בדרך כלל שום דבר לא נכון, אבל בוא נשמע מה, על מה אתה מדבר? מה, זה נכון שאם רב אצלכם? שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני יוכל נותן לך לשבטיך ושבטו את המצפה משפט צדק. לא תתן משפט. לא תקריא פנים ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. שאלה לי עליכם ידידיי. כמה שוחד אסור לתת לדיין? גם פרוטה. כדין פרוטה כדין מאה. ואיך שנתת לו פרוטה, שוחד, למה נקרא שמו שוחד? אומר המדרש שהוא חד. מה זה חד? לא חד מלשון חד, אחד. אתה והוא נהיים אחד. הוא חושב בשבילך. אוטומטית הלב שלו נמשך אליך. זה כלל ברזל בעולם. שואל אותו הרב, הרב אהרון ברק, הרב את ריבנו, מלך הג, המלך של הג. הוא שאל שאלה את הרב, הוא אומר, תגיד לי מה זה נכון? הוא אומר לו, מה? מה, אצלכם רב שמקבל גם 10 שקלים הוא כבר פסול לדון בגלל שוחד? בוודאי, מה, לא מבין, דין פרוטה כדין מה, הוא פסול לדון. מה, הרבנים שלכם כאלה קטנים, אה? 10 שקל יכול לגרום לך לטות את הדין? הרב מסתכל עליו ואומר לו, תגיד לי. הוא מאמין שהוא יסתכל עליו, כן, אסור להביט בפני רשע. כנראה יסתכל על הנעליים שלו, איזה תוצר את זה. תגיד לי. אתה אהרון ברק, האיש הנכבד, החכם ביותר במדינת ישראל, חכמים הם על הערה ולטיב לא ידעו, תפענו וווצ'ק. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, אם מישהו ייתן לך 100,000 שקל, אתה תדון אותו? עוד שמע, 100,000 זה כבר בעיה. שמע, 100,000 זה סכום, אבל לא נראה לי שאני אוכל, כי ודאי שזה יהיה שוחד. אומר לו, תראה איזה קטן אתה. אתה כזה אפס. אומר לו, למה? אומר, אצלנו, בעם ישראל,
בעם ישראל. הפתה, קצ'ינה ואמור לו. אם היה שם לא היה נגעל, אתה לא עם ישראל אתה. אצלנו בעם ישראל, אצל הצדיקים, כשבן אדם נתן לך אפילו פרוטה, אנחנו מעריכים אותו מאוד. מעריכים אפילו פרוטה. אז אנחנו נמשכים אליו אוטומטית, אז אנחנו מסולים לדון. אתה, הלב שלך כמו של בלק, של בלעם, אם יתן לי מלוא ביתו, 20,000 זה רק יכול לפתם אותך. אז אתה מכיר לו טובה. תפנו וצ'ה, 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 וצ'ה. בלק כדור טניס. אתם הבנתם מה שהולך כאן? האדם הזה נקרא האיש הנאור, האיש הנוער אולי. התורה שלנו היא מדויקת. מה זה 10, 20, 30, 50, 100,000? דין פרוטה כדין 100. רבותיי, בתורה שלנו אין. מקווה, אצלנו בתורה הכל מדויק, שימו לב. מקווה, כמה השיעור של מקווה? 40 סאה. מקווה שיש בו 40 סאה כשר. אוקיי. מאיפה זה יודעים את זה? שיעורין, חציצין או מחיצין, הלכה למשה מסיני. כל השיעורים שיש לנו בתורה, זה הלכה למשה מסיני. זה לא כתוב פרש בתורה, זה נמסר למשה מסיני. איזה שיעור? שיעור מקווה, שיעור אכילה בכזית, של יום הכיפורים בכותבת. כל זה מדאורייתא, זה הלכה למשה מסיני. אוקיי. חציצין זה דיני מחציצות, חציצה בטבילה, חציצה בנת... כל הדינים של חציצה. מחיצין זה דיני מחיצה, גוד אחיד, גוד אסיק, מי שמבין על מה אני מדבר, עירובין, סוכר, כל הדינים הללו. איי, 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 רבותיי, תקשיבו טוב. שיעורין חציצין ומחיצין הלכה למשה מסיני. אז יש לנו מקווה, הוא צריך להיות 40 סאה. ואני שואל, מקווה 40 סאה, מישהו בא לקח ממנו, הוא 40 סאה מכוונות, בול, לקח ממנו כפית. בא מישהו טבל שם, נשתאור או טמא, טמא. למה? אין פה 40 סאה, יש פה 40 סאה חסר כפית. אדם, של כפית תעשה בעיות. בתורה שלנו, בואו נשאל אתכם שאלה. אחד הלך ואנשים אומרים, אתה עזב, חייך אתה רבנים, מגזימים. רגע אחד, אני אשאל אותך שאלה. אחד עשה מלאכה במוצאי שבת דקה לפני צאת שבת. או אחד עשה מלאכה בשבת דקה אחרי שנכנסה שבת. הוא עבר על חילול שבת או לא? נו דחי! מה זה לא? ודאי שכן, עברה דקה, עוד לא יצא שבת, דקה לא יצא שבת, עוד דקה צאת שבת. אדוני, הבן אדם הזה חילל שבת. בליל שבת, אדם נכנס דקה לתוך השבת, חילל שבת או לא? חילל שבת. מה, דקה? לפני דקה היה מותר. לפני דקה היה מותר, ועכשיו אסור. אני לא מבין. יש אמת? היא אבסולוטית. מקווה חסר קורטוב, חסר לו כפית אחת, הלך המקווה. הכפית הזאת תוקנה, המקווה תוקן. לא יעזור לאף אחד שום דבר. כל שיעור התורה, שחיטה. כמה צריך לשחוט בבהמה? רוב שניים ובעוף רוב אחד. שני סימנים יש בבהמה, קנה ובשת. שחט, בודק, אין רוב. חצי חצי. מה הדין? נבלה. מי שלא יודע מה זה הבדל בין נבלה לטרפה, נבלה זה או בהמה שמתה מעצמה, או שהתנבלה בשחיטה. שחטו אותה לא טוב. מה זה שחטו לא טוב? או שעשה שהיה דריסה, חלדה, גרמה, עיקור, לא ניכנס לדינים האלה עכשיו, או שהסגינה הייתה פגומה, זה נקרא נבלה. או שהיא מתה מעצמה, הייתה חולה, מתה, זה נבלה. טרפה זה משהו אחר לגמרי. טרפה זה בנמד שאחרי ששחטו אותה, בדקו בפנים, איברים פנימיים, מצאו חור בריאה, חור בזה, נקובת הוושת, נקובת הגרוגרת, כל הדינים שובו במסכת חולין. אבל אלו, תגיד לי, צריך רוב שניים בבהמה, היה בדיוק חצי. עוד טיפה, רבותיי, טיפה, טק. זה כבר עבר את החצי, זה קשה. תגיד לי, בשביל זה תפסול לי את הפרה עכשיו. אני אפסול לך. הפרה פסולה ועומדת. אני חושב שאתה מגזים. בתורה שלנו, רבותיי, אין משחקים. הדברים הם מדויקים עד להפליא. ואני אשאל שאלה. באת לקנות רכב, אבל בכוונה יקצין וילך רחוק, הוא הלך וקנה רכב במיליון וחצי. לא יודע איזה שם יש לו, בנטלי, בן דוד שלי, לא יודע איך קוראים לו. קוראים לו שם, בנטלי, בן דודי, בן אחי, לא יודע. שם שמפוצץ, פורש, מורש, לא יודע מה, הלך קנה. אח שלי, האוטו מצוין, חסר רק פיוז אחד ומשהו לא עובד. אומר לו, בא, זה שמוסר את הרחמים, פיוז אחד, יאללה, ססה. מה? ידע מטומטם. קניתי פה אוטו במיליון וחצי, 2 מיליון שקל, תגיד, זה מחיר של בית על הכביש.
אני רק ביטוח צריך למכור כליה בשביל הביטוח. אתה נורמלי? מה אתה יודע שהכל יעבוד פה, המנורות ווואלג? אני לא יודע מה, גם הכל יזוז כמו שצריך. 2 מיליון? כמה עולה הבריאה הזאת? מה הגדלה של הבריאה? מה עושות את הפעולות שלנו הקטנות כאן לבטה לכאורה, שם למעלה? כפתור אחד קטן שלחצתי. כולה לחצתי והפעלתי אתו. כפתור קטן. לחיצה קטנה, פעולה ענקית אח שלי. אתה נורמלי? אני מצליח להבין, כאילו, אם אנחנו מדברים, תראו את המוח של אהרון ברק, תראו את האנשים החרק הזה. תסתכלו. אצלו יש כאילו, רגע, 20,000 זה הרבה, 100,000 זה הרבה, ו-90? גם, ו-80? איפה הוא יעצור? בואו תספרו לי. ב-30, ב-20. זה כזה דבילי, כי אין לך שיעור בכלל. בתורה יש שיעורים מדויקים. פרוטה? זהו זה. אין פרוטה? זה עדיין לא נחשב כסף. אדם שקידש אישה. כדי לקדש אישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, לא חייב טבעת. נהגו בטבעת, כי הטבעת זה עגול, סימן להמשכיות ואין סוף. טבעת זה עגול לשם עניין של נקבה תסובב גבר. יש מלא, מלא דברים יפים שנאמרו על טבעת. יפה מאוד, בסדר. אבל תכלס אפשר לקדש אישה גם במסטיק. אם קניתי מסטיק ששווה פרוטה, ואמרתי לה, גברת, זאת חתן איתי? כן, שני עדים, כשרים, הרי את מקודשת לי בבזוק הזו, כדת משה וישראל. מקודשת או לא? מקודשת באבו, אבו, אבו, אבו. יש את איש. מה איך? יש פרוטה. אבל אם לקחתי מסטיק, עגול כזה קטן, ששווה היום 10 אגורות, וב10 אגורות אין שווה פרוטה, וקידש אותה, הקידושים שלו שווים לפח. למה? אין שווה פרוטה. בואי, תגיד לי! מסטיק כזה קטן עגול לא הלך, וואלה, בבזוק הקידש, איך זה הולך? כשתתחיל להבין קצת במוח הקטן שלך פה בפנים, שאם הזבוב יאכל אותו, הוא ימות מרעב, אז אתה תבין מה התורה אמרה. כי על התורה יש כללים, והכללים הם ברורים, ואין חריגות, לא ימינה ולא שמאלה. הדברים צריכים להיות ברורים. אז אם אני באמת, רבותי, הגש לתורה כדבר נעלה, ואני ידע שצדקתך צדק לעולם, ותורתך אמת, צדקתך צדק לעולם, רבותיי, זה צדק לעולם. זה לא בית גיל גבוה לצדק, שהצדק כל כך גבוה שאף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. זה צדק, זה צדק של אמת. עכשיו אתה תתחיל להבין מה זה תורה. הצדק של התורה שלנו, רבותיי, הוא צדק מופתי. בכל הלכה, בכל דין. ואין שם נפתל ויקש. אין שם, טוב, נו, אתה יודע מה, אני אקל לך. כאילו התורה שייכת לאמא של הרב. שכאלה אומרים, הרב, תקל לי. מה זה, התורה של אמא שלי? הלכה אומרת אסור, זה שאני אעשה. לא, תתיר לי, תתיר לי. מה זה, ברוך מתיר אסורים? מה זה הקשקושים האלה? מה, הרב יכול להגיד משהו נגד התורה? אם הוא יגיד נגד התורה, הוא ילך לעזאזל בעצמו הרב הזה. הוא לא ישווה גרוש. אתה צריך לדעת שתורה זה אמת. משפטי אדוני אמת? צדקו יחדיו. אנחנו עמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. גם עבדך נזהר בהם ושומרם, עקב רב, עקב רב, עקב בצד גודל, עקב אשר, בעקב דשמיעון, כל מצוות שעבדם דש בעקביו נראה לך כקטן. קטן פה, ענק שם. פיוס קטן באוטו, עוצר לך את כל האוטו. קטנצ'יק, בעולם הבא אח שלי, מצווה קטנה. איך הגמרא אומרת? הגמרא אומרת ש... שאדם צריך להיזהר מעבירות קלות, שנראים קלות, ממצוות קלות, שבשעת הדין מסבבין לו לאדם עבירות קלות שאדם דש בעקביו. בשעת הדין, הדברים הקטנים האלה יפרקו את בני האדם. שהם חושבים שבשמיים יהיה להם בעיות מעבירות גדולות? טעות. דווקא מהקטנות יהיו בעיות. וסביביו נסערה מאוד. ידע לך שם בשמיים, כל דבר קטן, שם הוא גדול מאוד. גדול וענק. ולכן, תיזהר. תקפיד על המצוות. תקפיד על הדינים. תקפיד על ההלכות. בן אדם, תשימו לב, אחים יקרים. התורה שלנו היא תורת אמת. היא לא ניתנת למסחר. היא לא ניתנת למיקוח. טוב, נו, בוא נעשה לך הנחה. אתה יודע מה? מה זה פה? מה זה שוק הקרמל? הלו, זה הלכה. אין פה משחקים יותר מדי. איך בא אליי פעם מישהו? הרב, אתה חייב לעזור לי. אמרתי לו, לא נכון. אני חייב לעזור, אני חייב לעזור.
אני יכול לעזור לך בגבולות האפשר. עוד הרב, זה אומר לך, אתה חייב לעזור לי, אני בצרה. אמרתי לו, מה קרה? הרב, אני כהן. כבר הבנתי את ההמשך. מה יכול להגיד לי? אני רוצה לבית קברות. אין תאווה כזאת. יש לי מישהי גירושה, אני מת להתחתן איתה. אמרתי לו, תמות, ואל תתחתן. אתה אומר, אני מת להתחתן. תמות, ותתחתן, תשאיר בצד. אתה לא יכול להתחתן איתה. לא, בחיית הרב, יש כאלה מפגרים. הוא חושב שהרב, כאילו... טוב, יאללה. יאללה, טוב. אני מתיר לך. לא, אתה מטומטם, השם אומר לו. וואלה. לא שם, אתה שומע? הלו, בוס, קנדוס. תקשיב טוב, יש פה איזה טמבל, רוצה להתחתן עם גרושה. מה אתה אומר? ושלח אותו לעזאזל למדברה. תגיד, אתה מפגר, אני אומר לו. אסור. לא, בחיית הרב, נו, אני אשלם. אני לא מבין, מה אתה רואה שדורה זה? מה שחרה? אני אשלם, אני אשלם, אל תשלם. אדוני, אתה כהן? או שתמצא לי בספר רבי חסין שלך ותגיע ותבדוק שאתה באמת לא כהן. אבא שלך היה פרסי וקנה את הכהונה בפרס, אני לא יודע מה. היה לנו אחד בבית כנסת. אתם לא מאמינים. בא לבית כנסת, איזה בוחרי אחד, אנטיקה, עולה לדוכן כל יום, ברוך הטוב הקדושות של האור יקדו הרבה ישראל באבו יברכו. אחרי חודש הפסיק. למה אתה לא עולה? ונגמר הנדר שלי. הוא נתר להיות כהן חודש. איזה ילד טוב בסטול. הוא נדר שאם הוא יגיע לארץ ישראל הוא יהיה כהן חודש. מזל שהוא לא נדר שנה, אנו שנה אוכלים אותו. חודש הוא נדר להיות כהן. אתם מבינים? אנשים חיים, לא יודע, בלללד, מסכן, הוא בתמימות עשה, ככה למדו אותו. הוא לא יודע מה יש לו כלום. אז אולי תמצא שאבא שלך היה כהן בעוונדה, לא יודע, אולי תמצא. אז הכל בסדר. אין בעיה. או לחילופין. יש דברים כאלה שעשו אותם. שהלכו ובדקו בעדי הקידושין של החתונה של האישה הזאת, ומצאו שהעדים פסולים, ומילא האישה הזאת בכלל בחיים שלה לא הייתה נשואה, זה היה סתם. אז ממילא היא לא גרושה בכלל, והכל בסדר. אבל... איזה... נו, נו, תתיר לי, נו, נו, שנייה, איפה השלט? זהו, אחי. אתה יכול להתחתן, את לא גרושה, אתה לא כהן, את מדרובה ואתה מדרוב, והכל בסדר. די, נו, די, רבותיי, אנשים מתייחסים לתורה כאילו זה... התורה שייכת לאמא שלהם. זה לא עובד ככה, בחיים לא. תורתנו היא תורת אמת, ויקוב הדין את ההר עד הסוף. ולכן אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שזה היופי של התורה שלנו, זה הגאווה שלנו. שהתורה שלנו לא מתחלפת, אני אספר לכם משהו. יש שאלה גדולה ששואל אלשך, אלשך הקדוש שואל, וישמע יתרו, כהן מדיין, חותן משה, מה אומר בסוף? אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. מה? אומר אלשך, בוא נה, תגיד לי, אנחנו משבחים את יתרו? הוא מבזה את השם. ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, כאילו כל האלוהים הם גדולים, אבל השם הוא גדול מהם. זה ביזיון. אומר אלשיך, אתם לא הבנתם את הפסוק, אני אסביר לכם אותו. מה? מישהו הביא סיפור יפה להדגים מזה. אומר איזה אחד, היה צריך כסף. כשהם צריכים כסף, כולם מכירים את השם, אתם יודעים? כשצריכים כסף או רפואה, פתאום כולם נהיים דתיים. תראו בבית הכנסת, אנשים מדברים, פטפטים, חולמים, לא מתפללים, בלבלים את המוח. איך שהחזן אומר, פותח את ידיך, כולם נהיים מקובלים. מה קרה? כסף, אחי! סוגרים את העיניי, עושים כוונות של... מה הוא עושה שם? אמרו שעולה, שכן פותחים ככה, שיבוא הרבה. הלו, ים מסתור. שומע לי על הכסף, הוא מתפלל. כל התפילה הוא יושן, נוחר, הוא יכול לישון, פתאום הוא קם. פותח את ידיך, שפע, שפע, פשע! שפע, ים מבול. כל התפילה הוא לא מתפלל, פותח את הידיים שלו, פותח את ידיך. אז זה בא לבית הכנסת, היה צריך כסף. בא לבית הכנסת, פותח את ארון הקודש, שיר לה, מה לא עוד עשה, הנה, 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 בונו של עולם, אני מתחנן אליך. אני הולך עכשיו לשלוח, לא אותו. ובעזרת השם יתברך, בסייעתא דשמיא, תעזור לי שאזכה פרס ראשון, 10 מיליון. מה יוצר, בונו של עולם, חצי חצי. עליי! הלך, זה הלך, לא זכה בכלום. רק ככה, שבוע בא לך לפסל. בא לפסל, אדוננו הגדול, המדרוב הזה, בבקשה, אם אני אזכה, חצי חצי. שהלך זכה. בא לבית הכנסת, אמר, ריבונו של עולם, עכשיו אני יודע כמה אתה האמת. כשאני באתי אליך, אמרתי, אני אתן חצי חצי, לא נתת לי, למה? אתה יודע שאני מבלבל את המוח, אני אתן חצי חצי, אבל המטומטם הזה מאמין לי.
רצית, פעל רות שונה. אתה מבין איך זה עובד? שקרן! אני מבלבל לו את המוח, אבל אתה יודע שאני מבלבל את המוח. לפני שזוכים? חצי עליי. אחרי שזוכים? חצי שקל התכוונתי. אתה חצי, אתה השתגעת על חצי, אתה יודע מה זה חצי? 5 מיליון, אתה דפוק. אוקיי. אומר הרעל שלך, אני אסביר לך. יתרו אומר, אתה יודע איך ידעתי שגדול השם? מאיפה? מכל האלוהים. אלה שעבדתי את כולם וידע שכולם מטומטמים. דרך זה גיליתי אותך, ריבונו של עולם. לא גדול השם מכל האלוהים, כמו שאתה מבין, לא. כי גדול השם איך? מכל האלוהים. אחרי שעברתי את כל הטמבלים האלה, השקרנים האלה, הקשקוש הזה, עכשיו אני יודע מי אתה. שאנחנו נדע רבותיי שהעולם הזה הבל הבלים. והכל שקר. ויש פה אנשים שקרנים, ואנשים אינטרסנטים, ואנשים שמחפשים רק את הכבוד שלהם, ואת הגאווה שלהם, ואת הכיסא שלהם, ובאים למרח עליך, להתגלח על הזקן שלך, כשאתה תבין את זה, ואתה תבין, תדע שכל הבל ושקר. האמת היחידה, רבותה, האמת ויציב ונכון וקיים, שאתה הוא השם אלוקינו. זה היחידי. שער כל הבל. כשמגיעים לבן אדם, לחברו, רבותיי, שם אתה מגלה עד כמה אתה ירא שמיים. כשמגיעים לעסקים עם כסף, פה אתה מגלה אם יש יראת שמיים או לא. מתחילים לדבר כסף, פתאום אתה יכול לגלות שכשמגיעים לכסף, הבן אדם פתאום מתהפך. פתאום אין מי לדבר. פתאום אפילו אם הרב אומר לו, הוא לא שומע בקול הרב. אני לצערי פגשתי מצבים כאלה, הזדעזעתי. ראיתי אנשים שהיו נראים לי, מה זה משי? צדיקים, מגיעים לכסף? אצילני מדמים אלוהים. דמים זה כסף. תציל אותי, אומר דוד המלך, אומר אדמו"ר מקוץ מדמים, שאנשים עושים מהם אלוהים, עושים מהכסף שלהם אלוהים. מגיעים לכסף, שוכחים את הבורא. אם חויבת בדין, תשלם. אם אתה בן אדם אמיתי ואתה מבין שפגעת במישהו, תשלם. אם אתה עושה עוונטות, ואתה מורח את הדברים, ואתה בורח ממחויבויות, או שאתה מנסה לתבוע כסף שלא מגיע לך, לא משנה אם זה ביטוח כזה או אחר, אתה גזלן. אתה תבוא בגלגול, אח שלי. ולבוא בגלגול זה סרט עצוב מאוד. כי בסוס פרעו, מי חוזר בגלגול שסוס פרעו אומר הבעל שם טוב, מי שלא פרע את חובותיו, מי שגנב ולקח משהו שלא שלו. יגיע בגלגול של סוס. אתה רוצה להיות סוס? מה אכפת לי? מה, סוס זה כיף. אומר רבנו הארי, הצער הגדול ביותר בעולם. אין למעלה ממנו, זה גלגול. למה? אומר הנשמה, עכשיו שאתה בן אדם, אתה לא מרגיש את הנשמה שלך, אתה לא מרגיש את הגלגול, ואתה לא יודע שאתה גלגול. זה אני. אבל הנשמה שבאה בגלגול של סוס, הוא יודע שהוא בן אדם, הוא בתוך סוס, אבל סוס הוא השפן, הוא הארנבת, או שהוא בא בגלגול, אני יודע, אפילו של איגואנה, שכולם מחבקים ומנשקים אותה, זה לא יעזור לו גם כן. למה? אומר רבנו הארי, זה כמו לשים אותך בצינוק הכי מסריח בעולם. לא מספיק צינוק, גם הכי מסריח בעולם. אומר רבנו הארי, כיוון שזה באמת טמאה, והנשמה שלך היא קדושה, ובתוך כזה דבר, אתה סובל איסורים שאי אפשר לתאר בכלל. אי אפשר לתאר, אומר רבנו הארי. זה משהו עזה. אז מי רוצה לבוא כאלה איסורים בשביל 10, 20, 50, 100, 2000, 100 אלף שקל? תגיד לי, אתה בסדר? יש אנשים שהם בגירושין, נושכים אחד את השני ברמות שאי אפשר לתאר בכלל. נראה לך שאתה תעבור בשקט אצל הקדוש ברוך הוא במה שעשית? חלמת. נראה לך שמה שעשית לבעלך זה יעבור לך אצל הקדוש ברוך הוא בחלק? חלמת. השם יקרא אותך ואותך ביחד, חתיכות יעשה ממכם. נראה לכם שכל העורכי דין שמייעצים לנשים לעשות דברים שלא צריך לעשות או לבעלים, יעברו בעולם הבא בשקט? חלמת. רבותיי, הקדוש ברוך הוא תובע מכל אדם. בפרט שזה מגיע לדיני כספים וצער כזה גדול שעושים לאנשים, רבותיי, זה דברים שצריכים לברוח מהם יותר מאשר מאש. יותר מאשר מאש. פגיעות וכל מיני דברים כאלה, רבותיי, לברוח. לברוח, מחלוקות, ריבים, מדנים, לברוח. זה חורבן. תדעו לכם, אדם לא מבין מה זה הולך לטבוע ממנו בעולם הזה או בעולם הבא. זה חורבן. ותראו מה אומר רש"י, אנחנו עכשיו נמצאים באותה תקופת מלחמה ומדברים על, כבר על מלחמה שהולכת להתפתח בצפון וכולו, ואנשים כבר ננחצים וסיפורים. הלו, מי רוצה תעודת ביטוח? לא ביטוח שתשלם לביטוח ומחר אם תמות ישלמו לאשתך. ביטוח להישאר חי. ביטוח שיגן עליך ועל בני ביתך. יש כזה ביטוח?
כנראה שכן, ועוד איך. תראו מה רש"י אומר בסוף פרשה קודמת, בדרך זה אני רוצה להתחבר לפרשת משפטים. תראו מה רש"י אומר, ניסיתי להתחיל ולא הצלחתי. אבל תראו מה שרש"י אומר. אומר רש"י על הפסוק, ואם מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה את הן גזית. כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. מה פירוש? אתה בונה מזבח, אסור להניף עליו ברזל. אסור לגעת עם ברזל באבני מזבח. צריך לשבור אותם, לחתוך אותם, לא עם ברזל. היו משתמשים בתולעת שמיר וכו'. טוב. אומר רש"י, מה הבעיה? אומר רש"י, הברזל הזה נברא לקצר ימיו של אדם. עושים ממנו חרבות, סכינים, רומחים. מה שייך? הוא נברא לקצר ימיו של אדם. והמזבח נברא להאריך ימיו של אדם. אחרי שאדם מקריב קורבנות, זה מאריך ימיו של אדם. הוא נהיה שלום עם הקדוש ברוך הוא, מוכרים לו על העוונות, הוא מאריך ימיו. אינו בדין שיבוא המקצר על המאריך. איך יכול להיות שהמקצר הזה יבוא על המאריך? הוא מאריך היום קצר ימים. זה ידפוק בזה? אין מצב. לא יהיה. לא יהיה! התורה לא מרשה. אוקיי, אחר כך, כתוב פסוק הבא. מה כתוב אחרי זה? ואם מזבח אבנים תעשה לי, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה עיר ותיכה עליו. מה זה? כשאתה בונה מזבח, אסור לעשות מדרגות. מדרגות, כן? אסור. צריך לעשות כבש. כבש זה רמפה. רמפה, אסור מדרגות. למה? אשר לא תגלה עיר ותיכה עליו. מה זאת אומרת? אומר רש"י, מתוך הרחבת פסיעותיך, יש גילוי ערווה. מה? שואל רש"י, ריבונו של עולם, לכהנים אמנם היה חלוק, כתונת בד, אבל היה להם גם מכנסיים. ועשה להם מכנסי בד במותניים ועד ירחיים נכסות בשר ערווה, כך כתוב בפסוק מפורש. אז זה גילוי ערווה. אין גילוי ערווה ממש, יש מכנסיים. אבל מתוך הרחבת פסיעותיך זה נראה כגילוי ערווה. אז זה כבר לא טוב. אומר רש"י, ומה האבנים הללו שהם דומם, הם לא מרגישים כלום, שהם לא מרגישות ולא חשות בביזיונן. ובכל זאת התורה אמרה, אל תבזה אותם. חברך שהוא בדמות יוצרך ומקפיד על ביזיונו, על אחת כמה וכמה. זה אחד. למעלה, ברזל לא יונף על מי? על המזבח, על אבני המזבח. למה? הוא מאריך, מקצר ימים, הוא מאריך ימים. אומר רש"י, מכאן קל וחומר. כי זה האבן והברזל, עם כל הכבוד, הם מדוממים. מכאן קל וחומר, המשים שלום בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, שלא יבוא עליו הקורת. תקשיבו למילים. לא עליו ולא על בני משפחתו. למה? הוא דואג תמיד לעשות שלום. מי שעושה שלום לא נותנים לברזל לבוא עליו. ואתם תבינו על מה אני מדבר, מבהיל. אפשר לקנות לנו ביטוח חיים ולבני ביתנו, על ידי רדיפת שלום, אוהב שלום ורודף שלום. אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. לא למכור את החיים שלנו בשביל כסף. לא לעשות ריב עם אנשים בשביל כסף. רבותיי, זה ששילמת למישהו שאתה חייב לו, זה גרמת לשלום. למה שאתה לא משלם לו, נהיה מחלוקות, נהיה ריבים. בינך לבינו, מחר אשתך פוגש את אשתו, היא רבה איתה, צעקת עליה, והוא מתחבר לזה. בוא נחריטה מישורנו. תראה בכמה פרוטות יכולת לבלום את השטויות הללו. והיית קונה לעצמך ביטוח חיים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. זה נצמד לזה. משפטי השם אמת צדקו יחדיו. הלו, התורה אוהבת את בני האדם. התורה אוהבת, השם אוהב את השלום. אומר המדרש, בואו ראה כמה גדול השלום. שלא מצא הקדוש ברוך הוא כלי ברכה מחזיק טובה לישראל אלא השלום שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני ברך תמו בשלום. איפה זה נאמר? במתן תורה. עוז, אין עוז אלא תורה. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני ברך תמו בשלום. על ידי התורה יהיה שלום. איך על ידי התורה יהיה שלום? שתקיים את התורה. לא שתקרא אותה. שאנשים חושבים שהצדקות היא לעשות הפרשת חלה. הצדקות היא לכבד את הבעל גברת. כן, תכבדי את בעלך, זה הצדקות, לא בהפרשת חלה שלך. לא בקריאת מזמורי תהילים ארוכים. לא, לא. בזה שתכבדי את חמותך. בזה שאתה תכבד את אבא ואימא שלך. לא בזה שאתה רק תעמוד ותתנדנד לי ב-18 ותעשה נגחות ימינה ושמאלה והכדור עובר. הלו, חמודי, אתה מכבד את ההורים שלך?
אני אספר לכם סיפור, תקבלו זעזוע. זעזוע? שנייה אחת לסיפור, זעזוע. היה, שמו מפחיד, מפחיד הסיפור הזה, מפחיד, אני אומר לכם מראש מפחיד. היה בבני ברק, בזמנו של הסטייפלר עליו השלום, היה בבני ברק איזה כולל, לא אסגיר שמו, כולל של אברכים מצוינים, זה השורה הראשונה, שמתו שם אברך אחר אברך, הורים לילדים, אברכים מצוינים, מהטובים שבהם, מתו. מפטרים, מפטרים, אנשים בגיל 30, 28, 31, באו לסטייפלר, באו לרבי, מה הרב אומר? לעשות את זה עצרת התעוררות, זה, מה זה? מה להם תעשו לא עצרת ולא התעוררות. הם רשעים, בגלל זה הם מתו. אתם יודעים, זה מפחיד זה להגיד את זה? רשעים? תלמידי, אחרים, אולי רב התבלבל. לא דיברנו על בית בגנו. כולל, רב רק, אני אגיד לכם את השם שלו אפילו. אני אגיד לכם, אתם דיו ישר מה שאני מדבר. כולל חשוב לי עוד. אמר להם, הם היו רשעים, לכן הם מתו. אז אל תעשו שום התעוררות, הם מתו בעוונם. אמרו לו, למה? תראו מה זה סטייפלר, רוח הקודש. אני אומר להם, כל אלה שמתו תעקבו אחריהם, תראו, ההורים שלהם ניצולי שואה. וההורים שלהם יהיו יהודים פשוטים והם יהיו תלמידי חכמים. ומרוב שהם יהיו תלמידי חכמים, והם יראו שתשמם גדולים, בלב שלהם הם זלזלו בהורים שלהם. והוא עבר על איסור דורייתא של ארור מקלה אבי ואימו, בגלל זה הם מתו. אז אל תעשו עצרת התעוררות, כי הם מתו בעוונם, זה לא קשור אליכם בכלל. שמעתם מילים? יש לפעמים אדם מרגיש שזה עליונות ליד ההורים שלו. אני חזרתי בתשובה. טמבל. טמבל. ככה לא עובדים. אבא שלך, אתה צריך להוריד את הראש שלך מפניו. אמא שלך, תוריד את הראש שלך, תנשק לה את היד, תנשק לה את הרגליים שלה. מה זה? מה אני אהיה פה? מה חזרת בתשובה בשביל להתנשא על אנשים? מה, אתה השתגעת על השכל שלך? בתי יש אנשים שלא מבינים מה זה תורה. אני אומר לכם את האמת, הם מסכנים, אני לא בא להם בטענה בכלל. הם לא למדו את התורה נכון. המורה שלך היה חולה. המורה שלך, הרב שלך, לא יודע בשביל לימד אותך איך לחזור בתשובה, לא נתן לך שום דרך בעבודה. לב בית של תורה, זה החבר שלך, זה אבא שלך, זה האמא שלך, זה חמותך. הרמב״ם כותב, חייב אדם בכבוד חמי וחמותו כמו בכבוד אבי ואמו. זה ברור למישהו? חמי קמצה, לא נותן לי כלום, אין דפוק צבע כזה. תגיד לי, היה לך חם כמו חמיו של יעקב אבינו? ספר לי עליו. היה לך חם כמו לבן? אם היה לך חם כמו לבן, נאמין לי, ביום הראשון היית דוקר אותו. עם כל המשתמע מכך. יעקב אבינו בחיים לא אמר עליו שהוא לא בסדר. יעקב אבינו חי עם הניסיון שהשם נתן לו, זה חמי וזה חמין. אין מה לעשות. זה מה יש? זה מה שהשם נתן? זה מה שהשם ייקח בעזרת השם, ולא שם נתן. אתם הבנתם מי זה יעקב אבינו? זה חמי, עבד עליי. כל אחד נותן לביתו נדוניה. זה לקח לו את כל הדוניה, לקח לו. לקח לו את העולם שלו, לקח לו. אתם יודעים מה לקח לו? לקח לו כסף שהוא התחתן עם הבת שלו 7 שנים עבודה, עבד עליו, לקח לו עוד 7 שנים. 14 שנה עובד של כמה שתי בנות, שהוא בכלל לא רצה אחת מהם. מי היה חי עם דבר כזה? תגידו לי. הוא עובד בשיא השקט. הוא משלם את זה כמו גדול. רבותיי, תגידו לי מי היה עושה את זה. אני רוצה לראות את הגבר הזה. שיהיה לו זקן, שיהיה לו פאות, הוא יקשור אותו עם הפאות ויחנוק אותו. אין דברים כאלה. בואו נסתכל. הביטו אל אברהם אביכם, בואו נסתכל למעלה על האבות הקדושים, בואו נראה איך הם חיו. לא נתן לי? תגיד תודה שהוא לא לקח לך. זה לקח לו. זה גנב לו. זה אחרי שנתן לו את מה שמגיע לו, מגיע לו והוא בכלל לא נתן כלום. הוא לא נתן, כי יעקב קיבל סך הכל את מה שנולדו והבינו את הקבוצות נבל הנותרות שכולם היו חולים במילה, היו צריכים ללכת, אפילו נקניק אפשר לעשות מהם. ואחרי שהוא יוצא, הוא רדף אחריו להרוג אותו כדי לקחת את האישה והילדים ואת הצאן חזרה. אתם מבינים מה זה? מישהו יש לו כזה חם? שיספר לי. אין לך לא חם כזה, ולא עשירית חם כזה, ולא מאית חם כזה, ולא מיליונית גם. אז בואו נלמד איך צריך להיראות. העיקר נלמד תורה ונתנדנית ונעשה תנועות. הלו, אתה יכול להיות בכולל הכי טוב בבני ברק. ולהיות מהטובים של הטובים. אבל אבא שלך או אמא שלך מזוזלים בעיניך, אתה חייב מיטה. תבין על מה אני מדבר. זה סטייפלר. רבותיי, סטייפלר מורה הלכה למעשה. אתם לא עושים שום עצרת. בעוונה מתו אלה. הוא ממשיך לספר. אומר, יום אחד, הסטייפלר עליו השלום הלך להוציא את הספר שלו. קריינה דיגרת. יש לו ספר, מוציא ספרים. אז הוא היה בדרך לבית הדפוס. אז הוא עבר בדרך אצל הבן שלו, רב חיים. חיים עליו השלום שנפטר. לשנתיים. אז אומר לו, חיימקה, שמעתי שיש לך ספרים להוציא. אז
תביא לי את הדפים, אני אלך ויקח את זה ביחד איתי גם כן לדפוס. אבא, מה פתאום? אני לא משתמש באבא. אבא, מילא אני הולך, תביא לי. תקשיבו, זה מפחיד. לא, כן, לא, בסוף נתן לו. הספר של, של האבא, רבי יעקב קניאבסקי, הסטייפלר, עליו שלום יצא, בזמן קרוב, תוך חודשיים יצא הספר, של רב חיים מתעכב שנים, עד שיצא. הוא בא, שאל את אבא שלו, אבא, למה הספר שלי יצא כל כך הרבה זמן שלך כל כך מהר? לא, מה אתה חושב, משתמשים באבא, אתה חושב שלך שזה יד הנשמיה? אה, אבל אתה אמרת לי! לא, אני אמרתי, אבל אתה היית צריך להגיד לא. נשומעים את זה מפחיד, זה מזעזע, אבל אתה אמרת לי! נכון, היית צריך להתנגד. בתי זה הזוי. תראו כמה זה מפחיד, תראו, האנשים האלה, איזה מבט מבהיל עליה עליהם על העולם הזה. איך נזהרו מכל מצווה, תשמעו סיפור. יום אחד, רב חיים קניאבסקי עליו השלום, פדש לו על מצוות, זה היה מפחיד. מה זה מצוות? אני מדבר לכם על דברים של מנהג, ש... אז לא עשית. הוא לקח, היה לוקח את הלולב, תמיד, תמיד את הלולב, ושם את הלולב בבית, שומר אותו עד לשריפת חמץ, כיוון שנעשתה בו מצווה אחת, נעשה בו עוד מצווה, נשרוף איתו את החמץ. זה מגן אברהם כותב את זה. ואז הוא שם את הלולב באיזה פינה ככה בסלון. וכל השנה הוא עומד שם. לילה אחד, הוא קם, הוא רואה שהלולב איננו. שו, זרקו לי את הלולב. הוא יורד למטה, נעל הבית, עם פיג'אמה, בקור, בגשם, ועובר פח פח, מחטט בפח לראות אם הלולב בפנים. אשתו. אה? 3:30 לפנות בוקר, חיים לא בבית. חיימקה? חיימקה? ככה אתה קורא לו. איננו. אולי הוא לומד בסלון? הוא לא בסלון, הוא לא לומד. היא פותחת את הדלת, תראו אותו עולה עם נעל הבית, עם פיג'אמה. לא, תגיד לי, מה אתה עושה בחור? וואלה, אל תשאלי, איזה צער גדול. מה? הפכתי את כל הפחים. הפחים? מה לך ולפחים? מה אני מחפש את הלולב? אני מחפש את הלולב, איפה הלולב? צריך לשרוף אותו. אז אומר לו, בשביל זה הלכת? בשביל לולב אתה חפשת לי בפחים, זה הכבוד שלך? אומר לו, זה מגן אברהם. אז היא אומרת לו, הלולב פה, אני בסך הכל הזזתי אותו לפינה השנייה. אוי, בוא לך השם. כאילו מצא את המשיח. רבותיי, תבינו, האנשים האלה הבינו מה זה מצווה. הם הבינו מה זה עולם הבא. הם הבינו מה זה כל כולי תלוי בכל פסק של שולחן ערוך של מגן אברהם, שהביאו את התז וכשהביאו אותו, אני יודע, אליה רבה, וכל דבר כזה תלוי העולם הבא שלי. אז הם חיו אלוקות. רבותיי, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שזה לך מול הפרצוף שלך, כשולחן הערוך. דויק. תדע את מה שאתה צריך לעשות. תדע על מה אתה מברך. ברכה ראשונה וברכה אחרונה. אכלתי שיעור או לא אכלתי שיעור. אתה בין פטיש לסדן. לא תברך, אולי אתה גזלן. תברך, אולי אתה עובר עבירה בדאורייתא, שלא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, כך פסק מרן בשולחן ערוך, שזה דאורייתא, כך פסק הרמב"ם. הלו, מה איתך? אם תהיה מבולבן, אז אתה תגיע למקומות לא נכונים. הלו, צריכים יראת שמיים. צריכים יראת שמיים, צריכים ללכת עם התורה בצורה הנכונה. כי תקנה עבד עברי ששנים יעבוד, בשביל זה חופשי חינם. אם בגפו יבוא, בגפו יצא. הכל מדויק כל כך, הכל אמיתי. אני לי זמן כבר להיכנס לנושאים הללו. כפתח ישבור, כרכרי ישבור, ונפל שם שור וחמור. שלם ישלם בעל הבור. הלו, אתה צריך לשלם. למה? זה הבור שלך? בור שלו, התורה קורא לזה שזה שלו. זה הבור שלו. אומרת לגמרא, שני דברים אינן ברשותו של אדם, גמרא בפסחים. והסען הכתוב כאילו הם שלו כדי להתחייב עליהם. חמץ בפסח ובור שקרה ברשות הרבים. זה הבור שלי? זה רשות הרבים. זה נהיה שלך להתחייב בנזקיו. למה עשית בור? אדם הולך ברחוב זורק קליפה של בננה. מישהו יחליק על זה? זה עשית בור ברשות הרבים. הוא יחליק על זה, אתה תשלם על זה אם לא בעולם הזה, בעולם הבא. אנשים זורקים שקיות ברחוב, מישהו ייפול מזה, איזה זקן אחד, נפילה אחת, הנה בר מינן, עכשיו מסכן, יהודי, מה זה יהודי יקר, מסכן, הלך, הוא היה בצורחניה, הלך שם, מסכן, החליק שם על איזה דבר, נפל על הראש מאחורה, דימום במוח, יומיים, הלך הבן אדם, בן אדם תפקד, הכל בן 86, משפחה בצער גדול.
שטויות יכולים לגמור על בן אדם, כשאתה לא נזהרת. השארת מים שפוכים, השארת לכלוך, השארת דברים, ראית איזה זורקים ברזלים, מה אתה עושה? תהיה אחראי על עצמך. אתה צריך להיות אחראי. אסור לאדם לגרום נזק לערבים. דבר נורא והיום. עוד יותר מזה, הפוך. אתה הולך ברחוב ואתה רואה נזק, אתה צריך לטפל בו. אני אצלי בתוך, זה בדם שלי, אני הולך ברחוב, אתם יכולים לראות אותי הולך, מרים סקיות, מרים חוטים, יש חוטים כאלה של העיתונים סגורים. רבותיי, זה דבר שבשנייה, אדם מכניס רגל אחת, רגל שנייה, בום על הפרצוף. אני מרים אותם ושם בפח, ואם אני מתעסק עם זה באמצע הדרך, שאתה אומרת לי, מה אתה, יאללה בוא! בוא, עכשיו יש לי מצוות עשה מן התורה, הרימו מכשול מדרך עמי, מה? זה מצווה. ברזלים, לפעמים אני מתעסק, לפעמים מתעסק עם עצים. פעם הלכתי בשכונה שלנו. לא מספר לכם בשביל להתייהר חלילה, אני רוצה להגיד לכם טבעיות. הלכתי בשכונה, היה איזו אספה של רבנים, חזרתי באחד וחצי בלילה. משמיים החזיר אותי מאיזה ככה מאחור, היה איזו דירה אחת, דירת קרקע, שהרבה זמן עמדה בשכונה, לא מכרו אותה. יש איזה עץ כזה, עץ בר, שיוצא החוצה, ויש לו מחתים כאלה כמו מסמרי עשר, ככה. ואם אדם עובר, בשנייה מוריד לו את הראש. ייכנס לו בעין, לא יודע איפה. תאמינו או לא תאמינו, רבותיי, עבדכם הנאמן היה גנן פעם. הלכתי הביתה, אחד וחצי בלילה, כלים, פירקתי את כל העץ הזה. ופיניתי אותו, ונתקרתי ממנו. אבל ידעתי שאני עשיתי דבר גדול. אני זכיתי להציל אנשים אחרים. אני יכול, אתם יכולים לראות אותי בגשם. סתם אני אומר לכם דברים בשביל אכפתיות. אני יכול בגשם, פתאום אני רואה כל הכביש מים. מסכים לאדם עובר באוטו, עושה לו גל תוך הפנים שלו. מה יש שם? כלום! תעלות ניקוז האלה, מלאות עלים. בגשם אני יכול לעמוד ונקות את כל העלים וליישר, פתאום תורת הכל מתיישר, פתאום המים, אין מים חיים להם חומה מבינה משמאלה. הכל מרגע ואני הולך. זה בטבע שלי. אני חי ככה. אני ככה מגיל קטן אהבתי להיות. אני חושב שזה דבר שזה, אני לא חושב שזה משהו שצריך לגרות, אני חושב שזה משהו שצריך להיות אלף בית של בן אדם. אתה רואה משהו שיכול להזיק לאחרים, למה אתה לא עושה את זה? ראית איזה שמן, למה לא שפוך עליו חול שמישהו לא ינזק בו? קצת שכל. אתה בשנייה אחת מציל נפשות. תדעו לכם, אני רוצה לומר לכם, זה דבר של הצלת נפשות שיציל אותך גם כן. תראו גמרא, בזה אני מסיים. הגמרא מספרת, מסכת תענית, נחוניה חופר שחין. מה זה? הוא היה איש אחד שקוראים לו נחוניה, הוא היה חופר שחין, הוא היה חופר בורות, כדי שיהיה מים לרעולי רגלים. זמנם לא היה ברזים, לא היה כלום. אתה בא לירושלים, יש בורות מים. יש מים, יש מים, אין מים, תחנק, אין מה לעשות. אז הוא היה חופר בורות, מזכה את הרבים, עושה חסדים. יום אחד, הבת שלו נפלה לתוך הבור של המים הזה, ואמרו לו, יא חביבי, הבת שלך בפנים. אתם יודעים מה עשה? הוא הלך אצל רבי חנינא בן דוסא, ואמר לו רבי חנינא בן דוסא, שעה ראשונה אמר לו שלום. אל תדאגי, בסדר. שעה שנייה שלום. שעה שלישית אמר לו, הנה היא באה, והגיעה. אמרו לו, ביתי, מי הציל אותך? אמרה להם, זכר של רחלים נגלה אליי והצילני. מי זה זכר של רחלים? זה אברהם אבינו, שהיה עם הזכר של רחלים, עם עקדת יצחק, עם אותו כבש שאלה לעולם במקום יצחק. אברהם איש החסד, ואתה חסד. אמר, מובטח אני, אמרו לו, תגיד לי, רבנו, אתה נביא? אמר להם, לא נביא ולא בן נביא, אז איך ידעת ששלום לה? אמר, אני אגיד לכם. דבר שהתעסק בו צדיק זה! לתת חסד לאחרים, תיכשל בו זרעו? אין מצב כזה. לא יכול להיות שהוא יעשה בורות לאנשים ישתות והבת שלו תמות שם. אין מצב. אם אתה דאגת לאחרים, תדע לך, השם ידאג לך. אתה תדאג שברחוב לא יהיה נזקים, מחר מחרתיים הבן שלך ילך, השם ישמור אותו מנזקים. הוא ישמור את אשתך וישמור אותך. רבותיי, תדעו לכם. זה מה שרש"י לימד אותנו בפרשת שבוע, סוף פרשת שבוע, פרשת יתרו, פרשה הקודמת. תדע לך דבר אחד. הקורת לא יכול לבוא על זה שעושה שלום. לא יבוא עליו הקורת. אם בדומם זה מדובר שברזל יכול לגעת באבן, תדע לך שאין מצב בעולם שיבוא הקורת על מי? על מישהו שעושה שלום. אין דבר כזה. שבן אדם, בן אדם לחברו, שומע שניים רבים, מנסה לתווך ביניהם, עזבנו, לא התכוון. שכאלה, ככה אמר לך, קרא אותו, נבל, אני מכיר אותו, זה נבל זה. תגידי מה, אתה מוסיף שמן למדורה? משלח מדנים בין אחים, אומר שלמה המלך, שימו לב למילים המפחידות. משלח מדנים בין אחים, מי שגורם לאנשים, שני אחים, שני חברים לריב, לא תמוש רעה מביתו. שימו לב למילים. האיש הזה תרדוף אותו רעה אחר רעה. מה אתה, משוגע אתה? יש כאלה,
כל הזמן פטפטת של לשון הרע. הלו, היא אמרה עלייך ככה, והיא אמרה עלייך ככה, מסכסכת בין הגיסות, למה? בשביל מה? מסכסכים בין הבעל לאשתו. בשביל מה השטויות הללו? רבותיי, זה דברים שמובילים לאבדון. צריכים להיות אנשים, יראי שמיים, ולראות את הקדוש ברוך הוא בבן אדם לחברו, לא פחות מבן אדם לעקום, והרבה יותר אפילו. ועל ידי שנעשה כך, רבותיי, ודאי שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו. בעזרת השם הוא ישמור לנו את החיילים שלנו, שאנחנו נהיה באחדות, אף אחד לא יכול עלינו. צריכים להתאחד, להתלכד, לאהוב, לתת, להעניק חום, אהבה. לפרגן האחד לשני. בעזרת השם יתברך, בעולם יאמר די לצרותינו, שלח משך צדקנו, נזכה בגאולה שלמה, בקרוב, ברחמים רבים, בעזרת השם יתברך. נזכה לראות, נשמע בקול שופרו של משיח, בקרוב, אמן, כן יהי רצון.